שמעו רגע. הכתרת השפעה הגיעה, וואלה חיכינו כל השנה. היידה! שבתערובת השפעה מעלים את המצב רוח, מרימים פה הכתרה, עובדים כל יום בלי לנוע. אין אחד שלא מגיע, נשמע פה משוגע. הבנות עובדות קשה והבנים אוכלים מוגה. תאמר לי הראשי תומין הם באים איתנו כל היום אחרי החודש הם עוזבים. הכתרת השפעה הגיעה, וואלה חיכינו כל השנה. רב צדיק ורבנים נכנסים על ארונים, נשמע יהיה פה שמח, הכתרה שלא הייתה בוועדה שישי באמת, היידה הכתרת השפעה. אז אני מתעש כל כך, לישון כמעט ולא מצליח. כל יום אני בסניפים, מס כבר גורש להריח, וכולם בסנסנה שרו מזמן. הכתרה הגיעה וכבר אין מקום בחדר נוח. אומר לי הראשי תומין הם באים איתנו כל היום אחרי החודש הם עושים. הכתרת השפעה הגיעה, וואלה חיכינו כל השנה. רב צדיק ורבנים נכנסים על קנונים, נשמע יהיה פה שמח, הכתרה שלא הייתה בוועדה שישי באמת.